ביום הראשון ללימודים לא הבאתי תיק, כי בבית ספר צליל כולם מקבלים תיק, וגם יומן מסע, כמו דף חדש שמחכה לסיפור שלי. הצליל הראשון שניגנתי לא היה כזה מושלם, אבל הוא גרם לי להרגיש שייכת. בשיעורי מחול רק ישבתי בצד, עד שמשהו זז בתוכי. פתאום הצלחתי לדבר, בלי מילים. בשיעורי אומנות הבנתי שגם בתוכי יש אין סוף צורות וצבעים. בשיעורי גינה למדתי מה כל צמח צריך, וגיליתי שגם בי צומח משהו חדש. תגדל כבר! יום שישי הוא יום בלי תיק, אבל עם כל כך הרבה חוויות ועולמות מרתקים. בשיעורי תיאטרון למדתי לעמוד בביטחון ולהשמיע את הקול הפנימי שלי. צליל אחד יכול לשנות את העולם. אצלנו כל חג הופך למסורת קהילתית, וכמו בתזמורת, כל משפחה מביאה איתה את הצלילים המיוחדים שלה, וביחד נוצרת סימפוניה מיוחדת במינה. זה נכון שלא תמיד הייתי הכי טובה בחשבון, אבל חיבקתי ילדה חדשה שבכתה, וזו התעודה הכי חשובה בשבילי. היום אני מסיימת את המסע שלי בבית ספר צליל. היומן שלי כבר מלא בחוויות וזיכרונות, והלב מלא בביטחון ובצלילים של התחלה.